קיות. ברגע שיש לך קיום, ברגע שיש לך ישות משל עצמך, זה אומר שיש לך מרחב זמן ומקום שלך. יש לך את החיות שלך, את הזמן ואת המקום שלך. אתה מבין? ואז מתוך זה יש לך גם את הבחירה שלך. אני לא מבין, שני הרגע, יש לי זמן. כי עצם זה שהצטמצמת... הרציונל שעומד מאחורי הרעיון שאומר שיש לך בחירה, הוא בגלל שאתה נפרד מהמציאות. אם אתה נפרד מהמציאות, זה אומר שיש... זה אומר שלמציאות יש פחות כוח. זה אומר שהמציאות אין לה כוח אינסופי במקום שלך. איפה שאתה נמצא, המציאות לא נמצאת שם ב-100%. כי אם המציאות אתה נמצא שם ב-100%, לא היית אתה. Okay. אם המציאות הייתה ממלאת אותך ב-100%, לא היית יכול להיות קיים. עכשיו, אם אתה קיים בנוסף על המציאות, זאת אומרת שגם אתה משהו ממשי. נכון שהמציאות היא גדולה ממני פי אינסוף, נכון? אבל גם יש בחירה. ולמציאות אפשר לומר שאין לה בחירה. אי אפשר להוכיח את זה גם כן. למה לא? אתה קיים. כשהמציאות גדולה ממך פי אינסוף. שכחת אינסוף, לא מעניין אינסוף. אינסוף הכוונה לצדדים. זה לא אופן יחסי. אבל שאלה מי המציאות, אולי אני המציאות. לא, אבל אתה לא המציאות, לא. המציאות פירושו כל מה שמצוי. מה שמצוי, אולי זה תלוי בי. אני לא יודע. לא, אבל שנינו יודעים שזה לא תלוי בך. למה? איפה אני יודע? אני לא יודע. אולי אתה יודע, אני לא יודע. לא, אבל איך זה יכול להיות תלוי בך? למה אתה, זה הוא, אתה מחוץ או לא? אולי כן, אני לא יודע. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למשהו שנמצא במקביל אליו. אתה לא מתכוון למשהו שנמצא מחוץ על שניכם. אתה מבין? אני לא יודע מה אני... יכול להיות שאני האמיתי, יכול להיות שאני אמיתי. אולי אני שלי הוא זה שמשקיף את המציאות, לא המציאות מרכיבה אותי, אני לא יודע. אתה מדבר על דברים תיאורטיים, אני מדבר בחוויה שלך, שאתה אומר אני, אתה אומר אתה, אתה מתכוון למשהו שנמצא באותו סקאלה, אתה לא מתכוון לאני מחוץ עליך ומחוץ עלי ומחיה אותך. לא, בסדר, מה זה תיאורטי? יש אפשרות כזאת, מבחינתי זה יש אפשרות כזאת. אנחנו מדברים על מה שאתה חווה, לא על מה שיכול להיות. מה שאני חווה, אבל יכול להיות מטעה אותי, בשביל זה אני פה, אני... אני מסביר לך את ההיגיון שאומר... לא ש... שאני פה, אחרי... תקשיב, אתה רואה אותה? היא חושבת שיש לה בחירה. Okay. כמו שאני אמרתי, לא, שוב, אין לי בחירה, ואני אשר הובלתי אותו על המקום של הקיים. לא יכול להיות שבן אדם אומר, אין לי בכלל בחירה ואני קיים. לא יכול להיות. למה? כי הקיום והבחירה הם ביחד. אם אני קיים, סתם ברציון, במבנה, קיים, שווה רוצה, שווה בחירה, שווה בחירה, אני לא אני, אבל יש פה עוד דבר. כי אם אני קיים, פירושו שחלק מהכוח של המציאות נלקח ממנו וניתן לי. כי אם המציאות הייתה עם כוח אינסופי בלעדית, אז לא הייתי יכול להיות קיים בנוסף עליה. איך יש לי מקום? אתה מבין את הרדיגון? זה כוח אינסופי, שאם הוא היה אינסופי באופן מוחלט, לא היה יכול להיות שום דבר שקיים בלעדיו. ואם כמה שהוא בלעדיו, זאת אומרת שהוא לא כוח אינסופי. אז אם הוא לא כוח אינסופי, לדוגמה אתה יכול להגיד, אני בוחר להיות קיים. עובדה שאני קיים. נגיד התודעה שלי, אני בוחר להיות קיים. המציאות לא יכולה לנטרל אותי. הכוח שלה מוגבל. עובדה שאני קיים. זה שאני קיים, זה הוכחה לכך שהמציאות היא מוגבלת. בהיבט כלשהו, אתה יכול להגיד, נכון שהמציאות מקיפה אותי, נכון, אבל היא מוגבלת. אתה יכול להגיד, אני מחיה את המציאות, חלק מהכוח של המציאות זה בזכותי, אם לא הייתי, אני לא היה המציאות. כמו שאתה תגיד, אם לא היה את החלק הזה בפאזל, לא היה הפאזל. נכון? כי מהו הפאזל בלי חלקיו? אתה יכול להגיד, כן, תהיה פאזל של כלום. לא, אבל בזכות החלקים של הפאזל, בזכות זה יש פאזל. אתה יכול להגיד, אני נותן את הכוח למציאות בכלל, אתה יודע למה המציאות כל כך חזקה? גם כי אני קיים, אני נותן את הכוח שלי אליה לדוגמה. כן. אני עוזר לו לשנות דברים. אתה אומר את זה מצד אחד. מצד שני, יכול להיות שכל מה שאתה עושה זה בגלל המציאות. כל מה שאתה אומר זה גם בגלל המציאות. אז זה בחירה. אני מסכים. אז היא כופה עליך. לא, אבל היא לא כופה עליך. לא, היא לא יכולה לכפות עליך. היא לא יכולה לכפות עליך. אולי היא יכולה לכפות. אני אסביר לך למה היא לא יכולה. אני אסביר לך למה היא לא יכולה. כי אתה נפרד, מה? תראה אותי סבלנות. אם אתם תיקחו את מה שאני אומר, כל רעיון עד לקצה שלו, אתם תגיעו לאותו נקודה. אם אתם... אבל אני רוצה לקחת, אבל קודם כל נלך לכיוון מסוים. וכדי להיות בטוח במשהו, חייבים לקחת אותו לכל הכיוונים. אי אפשר להיות בטוח במשהו, עד שלא בדקת אותו מכל האפשרות ולכל הקצוות. אם אתה לוקח את הנושא של הבחירה, ואתה בודק אותו עד הסוף, לא, אולי יש לי בחירה, עד הסוף, אולי אין לי עד הסוף, אולי זה חלקי עד הסוף, אולי זה רק במקום הזה. רק כשאתה בודק את כל האפשרות,
לחיות עד הסוף, ובכולם מגיע לאותו מסקנה, רק אז אתה בטוח. רק אז. אבל אם מי שלא בודק את כל האפשרויות עד הסוף, יש בן עזר, זו אופציה שלא צריך לבדוק אותה, ולבדוק את כל האופציות האפשריות, ואולי יש לי ככה ואין לי ככה וככה, ואולי יש לי בחירה כשאלוהים רוצה שיהיה לי, אולי גם... אם לא בודקים את כל האפשרויות, אי אפשר להיות בטוח. רק כשאתה בודק את כל האפשרויות, רק אז אתה יכול להיות בטוח. אוקיי, עכשיו... שאלה עוד שאלה. בוא אני אוכיח לך שיש לך. תבין. לא, אמרת שהמציאות... כן. יש משהו, תראה, שאתה אומר... תראה, נגיד אתה אומר, הרצון שלי הוא בא במציאות. אז זה לא נכון, הוא בא ממך. הוא בא מהמציאות. אבל הוא בא ממך. הוא לא בא רק מהמציאות, אולי הוא בא גם מהמציאות, אבל הוא גם בא ממך. ואיך זה ממני? מה זה במציאות? מה זה במציאות? מאיפה זה המציאות? בא מהמציאות, בא ממך. מה זה משנה? בא ממך. נגיד לך יותר מזה. הסיבה שהמציאות רוצה שתרצה משהו, זה כי אתה אמרת לה, תגרמי לי לרצות. יש לי פה משהו רעיון. דוגמה, עכשיו אדם רעב, נכון? יש לו אדם רעב. הוא לא יכול לבחור אם להיות רעב או לא להיות רעב. הוא יכול לבחור אם לאכול או לא לאכול. בגדול, כאילו, או לאכול את זה או לא את זה. או להתעלם מהרעב, ולמוח. לא, בסדר. יש רעב, הוא מרגיש כצורך לאכול. הגוף מאותת לו, אתה צריך גם לשתות מים. אם לא, תמות. יש לך כאילו איזה חישה, לך, יש לך כאילו פקודה. אתה בגלל שאתה ייצור מפותח, אז אתה יכול כאילו, יש לך מרווח. אתה יכול עכשיו להגיד, אני רוצה לאכול או לא. וגם לבחור מה לאכול. ומי מחליט לך? ומי מחליט לך בסוף? לא, מה שבאתי פה להגיד שיש דברים, כאילו דוגמה שזה לא תלוי בך. אין לך בחירה בהם. כמו שהשמש, כמו שהשמש, בוקר, לילה, זה לא תלוי בך. אבל אתה יכול לשחק בזה. אתה יכול כאילו לעשות דברים בתוך זה. השאלה הראשונה נשאלת, תלוי בך או לא תלוי בך. קודם כל תשימי בחירה, פירושון, זה תלוי בך או לא תלוי בך, איך שהגדרתי בהתחלה. הוא נכה, הוא לא יכול לרוץ, לא תלוי בו. הוא בריא, הוא יכול לרוץ, כן תלוי בו. אבל אתה רוצה לדעת אם יש לך בחירה או לא. קודם כל נשאל מי זה בך? מה זה בך? תגדיר אני. מי זה אני? לא, בסדר. מה זה עכשיו? שאלה אחרת, זה כבר... תחכה, כי אם תגדיר אני זה הגוף שלי, אז אולי יש לי בחירה על הגוף שלי, יש לי בחירה איך להניע את הגוף שלי. אבל אם אתה אומר, לא, אני זה לא הגוף שלי, אני זה תודעה שלי, ואני לא הגוף שלי, זאת אומרת שאני לא מחליט לגוף שלי איך לזוז אולי. אני מדבר על... הנושא פשוט, תקשיב, הנושא פשוט. המציאות, כשאתה אומר אין לי בחירה, אתה בעצם מתכוון לומר, המציאות מחליטה לי מה לעשות, נכון? מבחינתי תגיד זה אקראי, אוקיי? אבל הכוונה כוח חיצוני לא, לי מחליט. לא, זה לא שאתה אקראי או לא אקראי. זה מה שאמרתי, הכוונה כוח חיצוני, זה לא אני, זה חיצוני לי, נכון? אבל מה שאני מנסה להראות לך, שהכוח החיצוני לך הוא מוגבל. וההוכחה לכך שהוא מוגבל זה מזה שאתה קיים, כי אם אתה קיים, זאת אומרת שהוא מוגבל. אם הוא מוגבל, זאת אומרת שהוא לא יכול למלא, לא, תקשיב, כדי לשלוט בו, נגיד שיהיה רואה. מה זה קיים? אני חווה שאני קיים, אני לא יודע אם אני... אני אתן לך דוגמה. בוא נגיד שהמציאות, לדוגמה, נגיד שהיא מכניסה לך תחושות, רגשות, היא מכניסה לך פנימה, בסדר? מכניסה. בסדר? בוא נגיד זה אתה זה קופסה. מזריקה, אני... בוא נגיד ניקח דוגמה, זה אתה, והיא נגיד מכניסה לך פנימה, רגשות, אתה פועל, רצונות, אתה פועל, נגיד, עכשיו, כדי להכניס לך רגשות פנימה, היא צריכה בעצם להיכנס פנימה לתוכך, נכון? כאילו יש אותך, והמציאות שלחת זרועות ארוכות לתוך התודעה שלך, ומכניסה לתוך התודעה שלך מחשבות חושבות, וגורמת לך לפעול, נכון? עכשיו נשאל שאלה, האם המציאות יכולה להיכנס לכל התודעה שלך או לא, או שיש לך את המרחב הפרטי שלך? תשובה, יש לך את המרחב הפרטי שלך. כי אם המציאות תיכנס לכל, לתוך כל, אם תגיד, לא, אני אין לי מרחב פרטי, המציאות היא ממלאת אותי לגמרי. אז איך אתה קיים? לא, אבל יש מקום שבו זה אני ולא המציאות. אז יש מקום שבו המציאות לא מתערבת לך. אז אם היא לא מתערבת לך, זה אומר שזה אתה. אם אתה כעסקת חבילה, אתה כישות, פועל. אתה פועל, אוקיי? עכשיו בוא נניח שאתה אומר, המציאות היא מפעילה אותי. אבל המציאות ממלאת אותך. היא כאילו, יש לך עוד ישות משל עצמך. מה זה המציאות? מציאות זה כוח. מציאות זה כוח.
יש מנגנון פעולה מסוים. אני חושב שיש פה בעיה, שבכלל המושג מבחינה חופשית זה בכלל מושג לא אמיתי, זה מושג ספרותי, אין דבר כזה. כלומר, אנחנו משתמשים פה במשהו שהוא מצלם אותו. הוא לא קיים, אין דבר כזה. תקשיב, אתה אומר שהמושג בחירה חופשית הוא מושג ספרותי. נניח שאני מסכים איתך. אם הסכמתי איתך, בוא נקרא... כל המציאות זה בליעה אחת. זה מה? כל המציאות זאת היא בליעה אחת. מה זאת אומרת בליעה אחת? זאת אומרת, כמו שאני לצורך הדיון כאילו גוף, יש לי כדוריות דם אדומות. לכדוריות דם אדומה יש בחירה? אז אני לא יודע, אתה בטוח שלא. אולי כן. יש לו בחירה ספציפית. אתה בטוח שאין הבחירה. למולקולה של אוויר. אתה בטוח שאין הבחירה. תקשיב, אתה יודע שאין הבחירה. אתה כבר החלטת שאין הבחירה. אולי יש לה... עכשיו תקשיב משהו פשוט. מה אתה מנסה לומר? אתה מנסה לומר, זה הכל מכניזם אחד. ולך אין בחירה. למכניזם יש בחירה. בדיוק, רק למכניזם הכולל. ולזה אני לא מסכים. יש בחירה, אבל לא בטוח שלא יש בחירה. תקשיב. אנחנו פועל בשביל צורה שאנחנו בדיעבד יכולים להגיד זאת הייתה בחירה על הבחירה, אבל כשהוא עושה את זה... בוא נעזוב אותו. בוא נעזוב אותו. אתה לא יודע אם הוא בחר. בוא נדבר עלינו, בסדר? בוא נדבר עלינו. תראו, איך התחיל הנושא? הנושא התחיל שהוא אמר, אני לא יודע מה זה בחירה, בסדר? אז אני ראיתי לו שהוא כן חווה שיש בחירה. עכשיו, למה זה חשוב להראות לו שהוא כן חווה שיש בחירה? למה זה חשוב? לא, אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה. לא, אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה. כי זה חשוב להראות לך שאתה חושב שיש בחירה, כי בשכל אתה יכול להוכיח שאין. זה לא מסובך להוכיח שאין. תקשיב, זה גוף אחד, אתה בסך הכל חלקיק בתוך המנגנון, ואם הרכב החליט לנסוע ימינה, אתה כדורג תיסע ימינה, ואם הרכב החליט לנסוע שמאל, אתה דיווים החליט להישאר, אתה תישאר. כאילו, ההיגיון, זה לא מסובך להראות שאין לך בחירה. אבל מאחר שאתה כן חושב שיש לך בחירה, הרעיון הוא שיש בתוכך שכל נגדי שאומר, לא, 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 יש לי, יש לי בחירה, יש לי בחירה. עכשיו, אנחנו צריכים לזהות למה אתה חושב שיש לך בחירה. אתה מבין? כאילו, קודם, כאילו, אתה אומר, בשכל אני מבין שאין. ברגע שאני מרגיש שיש, לפחות חלקית אני מרגיש שיש. זאת אומרת שיש בתוכי שכל שאומר שיש. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את השכל שאומר שיש. אתה מבין? עכשיו אני אומר לך, נגיד, אתה אומר אין בחירה. לא רק זה, אני אומר שהמושג בכלל לא קיים. לפני שבכלל דובר יש בכלל לא... אתה שהצגת את זה קודם, אתה אמרת, אנחנו המצאנו אותו. כן, בגלל זה לך, זה כמושג ספרותי. תלמד, כשאתה אמרת, אנחנו המצאנו אותו, אתה יכול להגיד, לא התכוונתי, אבל אני אומר לך מהצד שלי. כשאתה אומר, המצאנו אותו, זה אומר שאתה חושב שיש בחירה. לא אמרת זה גזירת גורל שנחשוב שיש לנו בחירה, אמרת המצאנו אותו. המצאנו אותו פירושו, אנחנו יצרנו אותו. בעצם זה שאתה מבין אותו זה. לא, עזוב, לא, אני אומר, תקשיב, אתה חושב שאין בחירה? נגיד, זאת אומרת, אין בחירה, אני חושב שאין, נכון? אני מוכיח לך שאתה חושב שיש. אתה רואה מישהו שממציא משהו, ואתה רואה מישהו שמורידים לו יד, אתה חושב ששניהם זה אותו דבר?